כשפגשתי לראשונה את הרב ליכטנשטיין בגיל 18 שלי, לא העליתי על דעתי שאני אהיה רב, ובטח לא העליתי על דעתי שיהיה לי רב. הייתי בן 18, חשבתי שאני יודע הכל, או לפחות כל מה שחשוב, חשבתי שהחיים שלי הם טובים ונכונים ואמיתיים, ושאני לא צריך באמת ללמוד. בקיצור, הייתי כמוכם, אבל... ואז פגשתי את הרב ליכטנשטיין. עכשיו, זה היה כמו מכת ברק בעולם שלי. תחשבו על חתול קטן שמסתובב ומדי פעם רואה חתולים יותר גדולים ממנו, הוא משכנע את עצמו, אומר, טוב, הם לא כאלה יותר גדולים ממנו, גם אני יכול להיות. עד שיום אחד הוא פתאום רואה אריה. זה מכת ברק, אתה חי בעולם שיש בו אריות, לפחות אריה אחד. זה עולם אחר, והעולם שלי אחר מהיום ש... פגשתי את הארי החי רבנו, הרב אהרון ליכטנשטיין, הרי ניקה פרת משכבו. בהספדים על הרב היה מרגש ומרשים בהלוויה, שמונה הספדים, כל אחד אמר דברים אחרים, ציטט מדרשים אחרים, תיאר זוויות אחרות, למרות שכולם אמרו בסופו של דבר דברים שהתלכדו לישות אחת. היה שני מדרשים, שתי אמרות של חז"ל שכמעט כל המספידים חזרו עליהם. ואחת מהם זה ההספד שאמרו על התנא שמואל הקטן. כשמת שמואל הקטן הספידו, היי עניו, היי חסיד, תלמידו של הלל. כך אומרת הגמרא במסכת סוטה. ואני תמיד תהיתי למה לא אמרו על שמואל מה שהכי בולט באישיות שלו, שהיה חכם גדול בתורה. אמרו עליו עניו, אמרו עליו חסיד. גם בהספדים על הרב חזרו ואמרו את האמרה הזו, היי חסיד, היי עניו, כי אמנם מי שפגש את הרב בחטף באופן אקראי, התרשם קודם כל מהחוכמה המסנברת שלו, הייתה לו אינטליגנציה מדהימה, שליטה, מוחלטת, מקיפה, בכל חוכמת העולם, אבל בייחוד ובפרט כמובן בתורת ישראל, שליטה מוחלטת, ידע, מושלם, כל השס ישב בראש שלו כתרשים זרימה, לא רק שהוא ידע מה נמצא בכל דף בגמרא. ובכל זאת, מי שהכיר את הרב לעומק, ידע להדגיש קודם כל, היי עניו, היי חסיד, כי הפן הכי בולט באישיות שלו היה החסידות. ראיתי גם במודעות האבל, כתבו בני משפחתו, נפטר הרב החסיד. לא חסיד במובן של שטריימל כמובן, לא כתנועת החסידות המודרני, לזה הוא לא היה כל כך שייך. אלא חסידות במובן של הקדשת כל פעולותיו וכל מעשיו לשם שמיים. כל רגע, כל תנועה, כל מחווה. אתמול פגשתי אדם שגר באלון שבות, אמר לי, מעולם לא החלפתי מילה עם הרב ליכטנשטיין, ועדיין ידעתי שהוא האדם הכי יפה שאני מכיר. אמרתי לו, איך ידעת? הוא אמר, הוא היה אדם שהגופניות שלו עוצבה לגמרי מתוך הפנימיות שלו. וזה תיאור יפה ומדויק ונכון, כי הרב לא עשה תנועה מיותרת. הוא כולו היה תמיד ממוקד, גם גופנית, תמיד בעשייה לשם שמיים, במה שנכון ומה שצריך, ולימוד תורה שלו קיבל את משמעותו בתוך ההקשר הזה, של חיים שכולם לשם שמיים. כשפעם סיפר לי אחד מבני משפחתו, שהרב לא אוכל מרק בימות החול, כי חבל לו על הזמן. באותו יום, יעל ואני ראינו חדשות בטלוויזיה, היה הפסקת פרסומות, הראו פרסומת לאיזה תוכנית בישול, שאחד מתשתתף, אחד צועק על השני, מה עשית? חתכת את הפטרוזיליה לרוחב ולא לאורך. ויעל אמרה לי, תראה איזה עולם זה, שיש מצד אחד את הרב ליכטנשטיין שלא אוכל מרק, כי חבל לו על הזמן, ומצד שני אנשים שמקדישים את חייהם לשאלה באיזה כיוון חותכים פטרוזיליה. במוצאי תשעה באב, סיפר לי אדם שגר בשכונתו של הרב ליכטנשטיין, במוצאי תשעה באב עושים קידוש לבנה. עשוי קידוש לבנה, הרב לא נמצא. אז הוא אומר, אמרתי לאחד מילדיו, הרב רעב, רץ הביתה. אמר לי, הוא רעב, אבל לא לאוכל. הרב היה רץ ומוצא את אישה באב ללמוד תורה. 25 שעות לא למד תורה. אז הוא קודם כל רץ ללמוד קצת. לא ראיתי ולא שמעתי המחשה יותר חיה. לפסוק, כאייל תהרוג על אפיקי מים, כנפשי תהרוג אליך אלוהים. הרב לא היה רק גדול הדור בתורה, הוא היה גם גדול הדור בתפילה, וגדול הדור בענווה.
בתפילתו הוא היה מתפלל באריכות, בריכוז מוחלט, עומד ולא זז. בתפילת יום כיפור היה עומד, ככה שוחה, קורע ומתוודה במשך שעות בבכי. ואתה שואל את עצמך, אתה שואל את עצמך, על מה הוא מתוודה? והיינו אומרים לעצמנו שהוא נושא את אבונות כולנו, ומי יישא את אבונותינו עכשיו? אמרה ביתו, שאנשים חשבו שבראש השנה תפילת לחש שלו הייתה ארוכה, הוא היה מאריך עד ששליח ציבור היה מגיע לתקיעות, אבל זה רק בגלל שהוא היה לחוץ להגיע בזמן לתקיעות, כשבראש השנה חל בשבת, הוא היה מסיים את תפילת הלחש, כששליח ציבור היה מסיים את חזרת השץ, הוא מתפלל 3 שעות תפילת לחש, כשהיה אפשר לו. זה הייתה נטיית ליבו, מתפלל ועומד שעות שעות בתחנונים, וכל מי שראה את זה לא ישכח את מראהו, כראות מלאך אלוהים. היי חסיד, היי ענב, הוא היה ענב, אבל הוא לא היה ענב מקצועי. כלומר, הוא לא התאמץ להיות ענב. הוא פשוט עמד תמיד לפני השם, ומי שעומד תמיד לפני השם, תמיד רואה את עצמו קטן. כי לפני השם אתה תמיד קטן, רק מתי אנחנו זוכים להיות לפני השם? הרב פשוט חי ככה, חי ככה תמיד. מן הסתם שמעתם את הסיפור הנודע על אחד תלמידי הישיבה, דני, שפנה לחברו אהרון, שאל אותו אהרון מה השעה, והרב דיכטר הסתובב ממקומו בקדמת בית המדרש, ואמר לו 10:30. עכשיו, אין בן אדם אחד בעולם חוץ מאשתו שהיה קורא לרב אהרון. זה לא יעלה על הדעת, אבל שאלו אהרון מה השעה, אז הוא הסתובב בענוותו, מעולם לא נתן לנו לסייע לו, כל תלמידיו זוכרים אותו, רץ במסדרונות הישיבה עם ערימה ענקית של ספרים, מסרב לכל עזרה. הוא עצמו היה עוזר, אח שלי שלמד גם בישיבה, פעם נפל לו בורג מהמשקפיים, קרא לרצפה לחפש אותו, פתאום הוא רואה מישהו מחפש לידו, הרב ליכטנשטיין, הניח בצד את הספרים, כבר היה יהודי מבוגר, איבדת משהו? אח שלי אמר, לא, הכל בסדר, אני מסתדר, לא, לא, מה איבדת? אמרו לי, שמואל הקטן, היי חסיד, היי ענב, תלמידו של הלל הזקן, ואני שאלתי עליו למה לא אמרו שהוא חכם, אבל לא דייקתי. כי אנחנו לא קוראים לגדולי התורה שלנו חכמים. איך אנחנו קוראים להם? תלמידי חכמים, הם תלמידים של חכמים. ועל שמואל הקטן אמרו שהוא היה תלמיד חכם, תלמיד של חכם ספציפי, של החכם הגדול מכולם, תלמידו של הלל הזקן. מה אפשר להגיד יותר מזה? וגם הרב, הרי ניקפרת משכבו, לימד אותנו איזה מעלה זה להיות תלמיד, כי הוא כל חייו היה תלמיד של הרב סולובייצ'יק. כל שיעור הזכיר את דבריו, לא בהתבטלות ולא רק בצטטנות. הוא הזכיר את דבריו, הוא התווכח איתם, הוא סייג אותם, הוא דייק בהם ודייק אותם, או שהסכים איתם. אבל כשישבנו בשיעורו של הרב, הרב סולובייצ'יק היה חי שם, וראית מה זה להיות תלמיד, וזה אחד הדברים שלמדנו ממנו. לא סתם חכמינו מכונים תלמיד חכם, להיות תלמיד זאת מעלה, מעלה שצריך לרכוש אותה. הוא היה גדול התלמידים והיה גדול המורים. היה מסור לתלמידיו באופן שקשה לדמיין. אנחנו הפצרנו בו תמיד שיקח חופש מההוראה כדי לכתוב את ספריו ואת חידושיו, שיעשה לעצמו שם בארון הספרים היהודי, והרב סירב, כי היה לו יותר חשוב להעמיד תלמידים מאשר להעמיד ספרים. כרגיל הוא בסופו של דבר צדק, ותלמידיו מלאים את הארץ וגם זכו לכתוב את תורתו גם בספרים, ועליהם הוא קיבל את פרס ישראל לספרות תורנית. אבל המסירות שלו לתלמידים, הוא היה נוסע לחול, היה בא לישיבה עם המזוודות להעביר שיעור כדי שתלמידים לא יפסידו שיעור, חוזר מהטיסה, הכין את השיעור תוך כדי טיסה, לא ברור לי איך, חוזר משדה התעופה עם המזוודות, מכנס אותנו להעביר שיעור, שלא נפסיד עוד שיעור, לצמצם את מה שהפסדנו, וזה עוד כלום, כי אני שמעתי מתלמיד שהיה בישיבה במלחמת לבנון הראשונה, איך הרב בא לפנימיה להעיר אותו ב-4 בבוקר, ואמר, סידרו לי טיסה להעביר שיעור לתלמידים בלבנון, אני לא רוצה שתפסידו שיעור, אז בוא עכשיו. עבר בפנימיות והעיר את התלמידים, אני מניח זאת חוויה די מפחידה, שהרב ליכטנשטיין מעיר אותך ב-4 בבוקר. אבל ב10 השנים שלמדתי אצל הרב, 3 או 4 שיעורים בשבוע, הוא לא הפסיד שיעור אחד בגלל מחלה. אחד. מעולם לא. כשהוא קיבל טקס פרס ישראל, ישבנו שם בקהל, והכרוז אומר דברי שבח על כל אחד מחתני הפרס, על אחד מחתני הפרס האחרים אמרו עליו שמלבד הישגיו האקדמיים, המקצועיים, אדם בכיר ומרשים ביותר, אמרו עליו, הוא גם העמיד תלמידים הרבה.
במשך השנים הרבות שהוא באקדמיה, הוא הדריך 10 דוקטורנטים. וחבר שישב לידי לחש לי, לרב ליכטנשטיין יש יותר תלמידים שעשו דוקטורט בתחום הידע הספציפי הזה. כלומר, הרב, בניגוד למקובל בחלקים מהעולם האקדמי, שעיקר מעלתו של פרופסור היא בפרסומיו, הרב הקדיש את כל כולו לתלמידיו ומסר בעבורם גם את שמו ואת תורתו, ויתר על כתיבת חידושי תורתו לטובת העמדת תלמידים, וזכה לזה, בסופו של דבר זכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים, זכה גם בתלמידים וגם בספרים. פעם במסיבת פורים אני זוכר שניגש אליו תלמיד, היה הזדמנות ככה לדבר יותר בקרבה עם הרב, ואמר לו, הרב, בשביל מה ללמוד תורה? הרי כמה שאני לא אלמד, אני אף פעם לא אגיע לקרסוליים שלך. והרב הסתכל עליו, אני זוכר את זה, ואמר לו, אז מה? גם אני אף פעם לא אגיע לקרסוליים של הרב שלי. כל אחד צריך לעשות כמה שהוא יכול. וכיוון שאנחנו באמת עוסקים כאן בחינוך, אני רוצה להגיד משהו על גישתו החינוכית של הרב. הסיפור הזה שסיפרתי עכשיו מלמד לא רק התבטלותו כלפי הרב שלו, הרב סולובייצ'יק, אלא גם על הגישה החינוכית שלו. היום מאוד מקובל בין מחנכים להכיל את התלמידים, לטפח את התלמידים, לעזור להם לגלות את העצמיות שלהם, והגישה של הרב ליכטנשטיין הייתה שונה לחלוטין. הוא נתן לנו הרבה מקום, הרבה אוטונומיה, כל אחד בכיוון שלו, אבל הוא לא טרח להכיל או לחבק או לעודד אותנו. תחשבו על הסיפור שסיפרתי. אם תלמיד היה בא אלינו, מורכם או אתם כשתהיו מורות, ואומר, אני לא, בשביל מה ללמוד, אני לא אגיע לקרסוליים שלך, מה אני הייתי אומר? שטויות, אתה נפלא, ודאי, אתה תעלה עליי כמה מונים. והרב, זה לא נראה לו רלוונטי, הוא אומר, נכון, אולי, אז מה? תעשה מה שאתה יכול. כלומר, הוא לא חינך אותנו לאותנטיות, אלא לגדולה. הוא לא חינך אותנו למצות את הפוטנציאל שלנו, אלא ללכת הרבה מעבר לפוטנציאל שלנו. לשאוף למעלה, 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 באופן שהיה לפעמים קשה להכיל את עוצמת הדרישות, ובכל זאת הרגשנו את הזכות הנדירה היחידה, חד פעמית, לנשום אוויר פסגות. הפסגות הגבוהות ביותר שאפשר. לפחות נשמת אותם לידו, גם אם ידעת שהגעת לפסגה בסכמח על גבו של הרב. סיפר לי דוקטור שמואל ויגודה, שהוא פעם היה בסעודת פורים אצל הרב, הוא כתוב ליבו ביין, כלומר, שלו, לא של הרב ליכטנשטיין, אז הוא שאל את הרב, מה הרב מצפה שבוגר של הישיבה אחרי 5 שנים ידע? הוא אמר, הרב הסתכל עליו בתימהון ואמר לי, הכל, הכל. וזאת הייתה האווירה בשיעור של הרב, כלומר, הוא באמת ציפה שנדע, הוא ידע שאנחנו לא יודעים הכל, ואפילו לא קרוב לזה, אבל הוא ציפה שנרצה לדעת הכל. הוא בראיון עיתונאי שאלו אותו, מה אתה רוצה שיכתבו על המצבה שלך? אז הוא אמר, מילה אחת, השתדל. אני לא חושב שאת זה באמת יכתבו, אני מקווה שלא, אבל זה מאוד מתאים לו. תמיד לשאוף עוד ועוד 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 למעלה בלי להרפות. אני זוכר תלמיד אחר, שהוא רב חשוב, שבא לרב, אמר לו גם במסיבת פורים, חיבק את הרב, אמר לו, הרב, אני רוצה לדעת את כל 4 חלקי השולחן ערוך. והרב אמר לו, וזהו? הוא תמיד משך אותנו למעלה, כל כך שונה מהאסכולה החינוכית שפופולרית היום, אני חושב שזה, לנו זה היה חוויה יוצאת דופן. בתחילת הדברים אני ציינתי ששתי אמרות חזרו ונשנו בהספדים על הרב. הראשונה הייתה הענה והחסיד תלמידו של הלל, והשנייה הייתה מה שאמר האמורה שמואל, כשאמרו לו שמת חברו הגדול רב, אמר שמואל, אז על גברא דאב המסתפין המיני. הלך האדם היחיד שהייתי ירא ממנו. לא שמעתי עוד הספדים שציטטו את האמירה הזאת, ואצל הרב חזרו ואמרו ואמרו ואמרו, אז על גברא דאב המסתפין המיני. העולם שלנו היום בנוי על אהבה, אין בו יראה. אני יודע שכמה מכם חושבות שהן קצת יראות מכמה מורים שלהם, חלקם חושבות שהן יראות ממני. אין לכם מושג מה זה מורה רבו. אין לכם מושג. אני הייתי, לפני שהייתי בא לשאול שאלת הרב ליכטנשטיין, הייתי מסתובב 10 דקות בבית מדרש כדי לאסוף אומץ. ולא רק שהייתי בן 18 והוא היה בשיא כוחו, גם שאני בן 40, רב, מוכר, כותב, והוא היה כבר זקן וחלוש וחולה, הייתי נכנס אליו, הוא מורה רבך כמורה שמיים. ורועדות לרגליים. היית עומד מולו ורואה את האש ופשוט חוויה של מורה רבך שאני זכיתי לה, ולא,
לצערנו בדור הזה לא רבים זוכים. זה שאתם לא זוכות לזה זה בגלל קוטני, אבל באופן כללי יש כאן, בעולם שלנו, אתם יודעים, בפרט בישראל, אמריקאים טיפה נדהמים כמה בישראל אין מושג בכלל של יראה. אני זוכר שמכבי תל אביב זכו בגביע אירופה לאלופות. It's a very important European title, basketball. אז אריק שרון, ראש הממשלה, התקשר למאמן מכבי תל אביב פיני גרשון להגיד לו שכוח, וראו בטלוויזיה את פיני גרשון מקבל את השיחה, אומר לו, אריק, מה העניינים? ראש ממשלת ישראל, אתה לא יכול להגיד, אדוני ראש הממשלה? כן, אמריקאים לא יעלו את זה לדעת. מיסטר פרזידנט, בישראל כל ראש ממשלה, ביבי, אריק. אין יראה בעולם שלנו, ובתוך העולם הזה, הרב ליכשן הקים לו אי של יראה שהוא לא עשה שום דבר בשבילו. הליכותיו היו פשוטות, לא היה לו שום גינוני כבוד, עמד לקחת אוכל, לפנות אוכל, בחדר אוכל. לא היה לו שום גינונים, פשוט העוצמה הבלתי נתפסת שקרנה ממנו, סנברה כל אדם. זאת חוויה נדירה שאנחנו תלמידיו, אני מקווה שידענו להעריך אותה גם באותה שעה. אזל גברא דאבה מסתפינא מיניה, חז"ל אמרו, בשעה, בזמן שתלמיד חכם נכנס לעיר, אל תאמר איני צריך לו אלא לך אצלו, אבל אל תסתם תלך אצלו. זה גמרא באבות, זה לא גמרא, סליחה, זה מדרש באבות דרבי נתן. כל דבר שיצא מפיו קבלהו עליך, בהמה, ביראה, ברטט ובזיע, כדרך שקיבלו אבותיך מהר סיני, בהמה, ביראה, ברטט ובזיע. ומי שישב לפני הרב זכה לקבל תורה כפי שנמצרה אבותינו בהר סיני בימה ובירה, כי הרב היה הר סיני מהלך, כל זמנו מוקדש לתורה. חבר שלי בא, היה צריך לקבל אישור שלו לצאת לקורס מפקדים בצבא, הרב עבר איתו על לוח הזמנים שלו, אמר לו, אני עסוק פה, יש לי ישיבה, שיעור, אני הולך ללמד. בסוף אמר לו, בוא ביום רביעי, בהפסקה, בארוחת צהריים, אני אוכל במשך 7 דקות, בזמן שאני אוכל, תדבר איתי, ואחר כך אני אגיד לך אם אני מאשר ממנו. וכך היה, בא, הרב אוכל 7 דקות, חבר שלי מדבר איתו, בסוף אומר לו, בסדר. זה היה, והאדם הזה שהיה כל כך לחוץ בזמנו להקדיש כל שנייה לשם שמיים, כשהעומד מחכה לנהג שיבוא לאסוף אותו, היה פותח גמרא קטנה. לא ראית אותו שנייה עומד, בלי לעשות משהו, תמיד עם גמרא. האדם הזה, אם היה בא אדם בחור צעיר, דבר איתו על שטות הכי גמורה בעולם, על פוליטיקה, לא משנה, בסבלנות גמורה, ואפילו לא נתן לך את התחושה שאתה גוזל מזמנו. תמיד נתחת החושה שהדבר היחיד שיש בשבילו בעולם, ב-24 שנה שהכרתי אותו, לא ראיתי אותו מעולם נכנס לדבריו של בן אדם אחר. מעולם. מתוך שליטה עצמית גמורה, כבוד עצום לבן אדם אחר, היה בא לדבר איתו בחור בן 16, על 10 דקות הוא היה מדבר, אז 10 דקות הרבה שנייה מקשיב, ולא אומר מילה, עד שהגומר, היה 2 שניות הפסקה, ואז אומר, כי חז"ל מסכת אבות אמרו, חכם לא נכנס לתוך דברי חברו, אז הוא לא נכנס לתוך דברי חברו, אף פעם, בהקדשה מוחלטת של כל כוחותיו לקדוש ברוך הוא, גם הלשם שמיים שלו היה לשם שמיים. הוא לא עבד את הקדוש ברוך הוא כדי לרומם את עצמו, כדי לשפר את המידות שלו, כדי להתעלות עוד בתורה. כי זה מה שצריך לעשות, ומה שצריך לעשות זה לפנות עכשיו שעה לשיחה, אם בחוץ העיר, שזה מה שהוא מרגיש נחוץ לו, אז זה מה שעושים, בכוונה גמורה, כי זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יעשה עכשיו, עכשיו הוא לא רוצה שהוא יתגדל בתורה, עכשיו הוא רוצה שהוא יסייע ליהודי בעצה. בנות ישראל, על הרב ליכטנשטיין בחינה, ביתו הרבנית אסתי אמרה בהלוויה, הודתה לו בשם בנות ישראל, כי הוא הגדול הראשון שעמס על כתפיו את לימוד התורה המתקדם לנשים, שמעתי שבמסיבת בת מצווה של אסתי, כשהוא עשה יחד איתה סיום של סדר משניות, ניגש אליו רב גדול ואמר לו, הרב לא חבל שתלמיד חכם גדול כמוך מבזבז את זמנו על ללמוד משניות עם ילדה בת 12? והרב אמר לו, לא. ואני חושב שהעתיד הוכיח שהוא לא בזבז את זמנו. הוא הגדול הראשון בארץ ישראל שלימד את בנותיו גמרא, כפי שקיבל ממורו חמו הרב סולובייצ'יק, שהורה ללמד את כל התלמידות גמרא וללימודי יהדות ברמה הכי גבוהה, שהוביל והנחה את המדרשות הראשונות ללמד בנות תורה ברמה הגבוהה ביותר. כולם נשענות על כתפיו ועל סמכותו ועל הוראתו הנחרצת והחד משמעית, שבדור הזה בנות צריכות ללמוד גמרא ובכלל לימודי יהדות ברמה הגבוהה ביותר. וזה שאתם יושבות פה וכדבר מובן מאליו יש לכם גישה לכל חדרי התורה בעומק ובהבנה,
חלקם אתם זוכות לקבל תורה מתלמידיו הישירים של הרב ליכטנשטיין, וגם השלו, הוא פתח את השערים האלה, הוא הרחיב את קירות בית המדרש האלה, ולצד הרבים והטובים שעשו כל שביכולתם כדי למלא ולהוסיף תורה גם אצל בנות ישראל, הרב ליכטנשטיין שמעו מקום של כבוד, וכולכן צריכות לחוש כלפיו הכרת תודה, והרב תמיד העריך הכרת תודה בטיפולו בהוריו. אני לא זכיתי לראות את זה, אני הגעתי לישיבה, הוריו כבר נפטרו, אבל ותיקי הישיבה היו מספרים איך הרב הולך עם אביו, זכרונו לברכה, אבא כבר היה עיוור, והרב היה לוקח אותו ובדרך צועק, אבא, שלוש מדרגות, שתי מדרגות למעלה, צועק בכל אדיר. ואמר לי מישהו שהיה ילד, ומה הייתי שומע אותו מסתובב ככה בקטמון, הייתי חושב, איזה פדיחה, אדם כמו הרב ליכטנשטיין וצריך לצעוק. ואז כשגדלתי יותר חשבתי, להפך, הוא בטח גאה מאוד שהוא עושה מצוות כיבודיו. ואז כשגדלתי עוד יותר הבנתי שהוא לא מתבייש ולא גאה, הוא פשוט עושה מה שצריך, מכבד את אבא שלו. במסירות גמורה, בהכרת תודה גמורה, מלא בהכרת תודה לכל מי שעזר לו את העזרה הקטנה ביותר, ומעולם לא החזיק תודה לעצמו על זה שפתח בפנינו שערי רקיע. אנחנו, כל תלמידיו, מרגישים שהשמיים נפלו, הרב ליכטנשטיין הלך ומי, ומה נשאר לנו? היי ענה והי חסיד, תלמידו של הרב סולובייצ'יק, השתדל ויגע ומצא, והאמין, תהיה נשמתו צורה בצורה חיים.